אין ויינית, יא זלמה. זה לא ערבי. אז למה הסתובבת? רק אני פה. האופניים שלך? אז של מי? כן, בטח. וואלה. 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 כן. בוא איתי, בבקשה. יד. לתחנה, רוצים לשאול אותך כמה שאלות. שאל פה. מעדיף בתחנה, אדוני. אבל אני מעדיף פה. יאללה לראש. מה קורה? בסדר, מה איתך? זה האוטו שלך? כן. וואלה. זאת אומרת, אוטו של אשתי כעיקרון, לא שלי ספציפית. בוא, בוא, תחק מהאוטו, אדוני. זה אוטו של אשתי, אני אומר לך. תחק מהאוטו. תני לי רגע, אני אתקשר אליי, אני אוכל... ידי למעלה! זרק טלפון, זרק טלפון. למעלה, אותי! מה יש לך? אני מתקשר לאשתי. עכשיו אני אראה לך מה זה, אני אעמיד אותך לטעות שלך. אני לא אמנתי שהוא ייקח את זה ככה, אבל תשמעי, זה היה המצב, כאילו, לא היה... למה את לא עונה לו? אין לי כוח לשטויות שלך, אומרת זה שיחה חשובה, גם מה כבר יכול לקרות? אח! תיזהר על הראש! תגידי לי, אולי במקרה קו שש... בבקשה. לא מכיר אותה בכלל! וואלה. אח! תיזהר על הראש. מה הולך, אחי? מה זה, אחי? מה קרה לך? אל תשאל, כל מקום שאני לא חושבים אני עבריין. נו. מה נו? אני לא עבריין, כל הזמן עוצרים אותי. וואלה. קורה לי כל יום, אחי. אתה יודע מה אתה צריך לעשות? הלו. פניים שלך? כן. וואלה. אוי! תיזהר על הראש!